חדשות רמב״ם, שלום לכם. המבזק הראשון של חודש פברואר. מתחילים אחרי הפתיח. שוב שלום לכם. רמב״ם הפך לאחרונה לבית החולים הממשלתי הראשון שעושה שימוש במערכת אינטגרטיבית חדשנית לניהול משאבי בית החולים באופן אחיד, יעיל וחסכוני. השלב הראשון של הפרויקט, שזכה על השם מזור, ערך כשנתיים, ובמהלכו הוטמעה מערכת ERP של חברת סאפ. המערכת מאפשרת מתן פתרון המותאם לצורכי בית החולים, ושונה בהכרח מאלו של גופים ממשלתיים אחרים. כעת נכנס הפרויקט עליו אמון אגף מידע, מחשוב ותקשורת בראשותה של שרה צפריר, לשלב השני שלו במטרה להרחיב את השימוש במערכת. נספר לכם כי עד סוף העשור צפויים להצטרף לשימוש במערכת 24 בתי חולים נוספים. פרופסור לאל אנסון בסט, מי ששימש במשך שנים רבות ועד לאחרונה כמנהל מחלקת קירורגית חזה כאן ברמב״ם, זכה באחד מאותות הכבוד הגבוהים ביותר הניתנים לילידי הודו שאינם מתגוררים בתת היבשת, פרס ה-PBS. האות הוענק לפרופסור בסט על ידי ממשלת הודו בזכות תרומתו והישגיו הרבים לתחום הקירורגיה לאורך עשרות שנים, כשהוא מטפל ברווחתם של מטופלים רבים מסביב לעולם. פרופסור בסט הוא אחד משלושה ישראלים שזכו אי פעם בפרס היוקרתי. התינוקייה של רמב״ם אירחה השבוע חמישה זוגות תאומים שנולדו בתוך מספר ימים. בין התאומים שנולדו ישנו זוג אחד של בנות, זוג אחד של בנים, ועוד שלושה זוגות מעורבים. פוטו רמב״ם, כך נראה השבוע שחלף בתמונות. זהו, עד כאן המבזק הקצר. ניתן למצוא אותנו גם בפייסבוק, בטוויטר, ביוטיוב ובאינסטגרם. להתראות בעדכון הבא.